אבא, תשמע, אוהב אותך, אתה בטח יודע, למרות כל מה שעברתי, תודה שאני לא משתגע. פסיכולוג שלי מדבר, ובאמת הוא מנסה, אבל אין לו דרך לעזור לי באמת. נראה לי התבגרתי קצת יותר מדי, במראה אני רואה רק חצי בן אדם. מביא חיבוק לאנשים, הם בוכים ונמסים, אבל אצלי הכל דפוק, הרגש מנותק. והתחושה הזו של המחנק, עוד מעט טנדר שהבנתי שהכל נדפק, והדמעות עכשיו זולגות לי כשאני נזכר, הם לא ייקחו לי את החופש, אני לא נשבר. בלילות תמיד חלמתי על המשפחה, בבקרים שוב התעוררתי לרצפה קרה, ולא כעסתי אף פעם אבא, אל תשכח. אז עכשיו אני מתפלא שזאת תהיה המלחמה האחרונה שיעלה כל הכאב. אבא הספיק לנו, תביא כבר גאולה. ולא, אני לא שכחתי את הרגעים של הטוב, איך שדיברנו ותמיד אתה היית קרוב, ואיך כל מה שביקשתי תמיד נתת הכל, עם איזה משהו מתוק או קצת יותר לאכול. לא שצעקתי בלילה, אבא רק אל תעזוב אותי לבד, ואיזה רדיו ישן שהזהות ברצפה, משום מקום הוא נדלק. ג'ולי, אם בר שומע אותך עכשיו, את רוצה להגיד לו משהו? אם אתה שומע זו אמא, אם אתה שומע זאת אמא, רק אל תאבד את התקווה. אל תאבד את התקווה באמא. אמא שלי דיברה בשידור, אני שמעתי אותך, דבר אליי. ילד שלי בלב, ילד אל תשכח אף פעם שאבא לא עוזב. אני מתפלל וזאת תהיה המלחמה האחרונה שיעלה כל הכאב. אבא הספיק לנו, תביא כבר גאולה. אבא, אמנם עכשיו הרצפה כבר לא קרה, אבל אני כאן מחפש להבין מה המטרה. אתה יודע, איש פעם אמר לי שיש לי שליחות בעולם הזה. אולי זה להציל אנשים, אולי זה לאחד, אבל יש לי בקשה אחת. אם לקחת לי את האושר, תביא את הגאולה.